שוב הילדים בחופש? עוד פעם חגים? שמישהו יגלה אחריות. משרד החקלאות מגלה אחריות. יומיים של חגיגת חקלאות בסימן אחריות. מזון, בעלי חיים ואנשים נפגשים בכל המועד סוכות. תערוכת פרחים, פירות וירקות, אימוץ בעלי חיים, מבוך מהצומח, חידת חמיצר, מתחם חקלאות טק ועוד. חול המועד 26 ו-27 בספטמבר בקריה החקלאית ראשון לציון. פארק חקלאות ישראלית. הכניסה חופשית. משרד החקלאות ופיתוח הכפר. פרטים באתר.